שבאטלס לא סומן. החיים בו נעימים, אם כי קצת מסוכנים, מרחוק נראה עזוב, אבל יש בו גם יישוב, שם חי מקורי וחבורתו. על כל אחד מהידידים מוטל שם למלא אחד התפקידים, בתנון ובו לא טעם בגם, מקורי מפקח על כולם. בחריצות עובדים ביום, אך כשהערב רב עושים דבר אחד, מקורי וכל חבריו בטלוויזיה הם צופים יחדיו. פתאום ואת כל האי מציף, מהחוף עד הרציף, אך בכוח התקפות מתגברים על הצרות, מקורי יחד עם כל חברות. על כל אחד מהירידים מוטל שם למלא אחת התפקידים, בתנון ופה לא קם בגם, מקורי מפקח על תחזית מזג האוויר. אין צפויים שינויים משמעותיים במעלות החום הגבוהות במיוחד. ששוררות באי ומאיימות להמשיך ברמות האלה עוד כמה ימים, אלא אם כן תפרוץ לפתע שערה עזה, התוצאה המיידית מגל החום והלחות העכשווי, חדירת גלי יתושים בגדלים שונים. גם אני ראיתי אותו, יצור גואלי. בלילה היתושים האלה לא ייתנו לנו מנוחה. אז איך נוכל לראות את הסרט הערב? נרד לחוף הים, הגלים מבריחים אותם. פרק חדש בהרפתקאותיו של נסיך האופל יוגש לכם הערב. והרי לפניכם דרקולה צמא הדם יוצא לציד. הסתלק שטן. ערב טוב, אחים ואחיות של האופל. גם אתם יודעים שאויבינו הגרוע ביותר הוא רקבון השן. כדי שהניבים יישמרו במצב תקין, צחצחו שיניים בקביעות פעמיים ביום. מה זה? הוא עקץ אותי! זה נורא! איפה חומר חיתוי? איזה אסון! היא לא תמות, נכון, דוקטור? אבוי! אחרנו את המועד! הסתכלי, היא נושאת את סמל המפלצת! ובמותה גם היא תהפוך להרפד! יצור של האופל, צמא לדם, שבורח באור היום! הנה, הסתכלי! בוריס! בוריס, עוד הרפד של האופל נולד עכשיו. אה,
ובכן, הנה חלפה לה השעה. אז נתראה מחר. לילה טוב. תגיד, מה קורי? באמת יש ערפדים? לא, מה פתאום? אלה רק סיפורים להפחיד את הילדים. אינכם רוצים לומר שנבהלתם מזה? אנחנו? מה פתאום? בכלל לא. סתם שטויות. אז לילה טוב ולהתראות. לילה כן, טוב. לילה טוב. טוב, נתראה לילה מחר. לילה טוב. רגע, חכה לי מקורי, אלווה אותך. ואני? מי ילך איתי? מאוחר. אני הולך. טוב. אני גר לא רחוק, להתראות. שלום, אני רוצה אספירין בשביל חשי. הוא חולה? כן, יש לו שני פצעים גדולים שם. פצעים? ואולי הקיצון? לא יודע, בוא ויסתכל בעצמך. הנה, תראה. נזעיק את מקורי. מי המציא את הסיפור הזה? והאמת לאמיתה, ארפד נשך את חשי. אתה חייב לראות אותו, הוא באמת חולה. ובכן, זה מקרה של קדחת טרופית בלתי מסוכנת. אבל הנשיכות. כן, קשה לי לקבוע עדיין. בכל מקרה זו אינה אשמת דרקולה. בוריס, בוריס. זה אתה חשי? מרגיש יותר טוב? כן. תודה, בוריס. מדוע אתה קורא לי בוריס? ומה פתאום התחפשת? לאן אתה הולך? אחזור הביתה לפני עלות השחר. חששתי מזה, הסתלקו מכאן מיד. סוף סוף גירשתי את היתושים. מה? כדאי לסגור את החלונות בסערה הזאת. זה חשי. מזג האוויר השתפר. מקורי, בוא מהר, חשי נהיה ערפד והוא נשך הלילה את פולו בצוואר. אני בא. יתושים גדולים כאלה? אתה בטוח? ראיתי אותם, אם כי לא הצלחתי לתפוס אותם. כפי שחשבתי, אלה אותן העקיצות ובאותו סוג של קדחת. נשוחח עם חשי. יש מישהו? הוא לא כאן. עברנו לדירה חדשה. איפה חשי? ומה התלבושת הזאת? חשי קורא לי בוריס, והוא רוצה שתהיה לי גיבנת על הגב. חשי אומר שכאן יש הדר מלכות. לדעתי יש כאן יותר לחות. הנה, כאן הוא ישן עכשיו, בארון מעץ. רק רגע. זה אני, לוקי. סליחה, בוריס. אני רוצה לישון.
עדיין אור יום בחוץ, אני יודע. מה אתה עושה לי? אור היום מסוכן והורס אותי. אל תשתתה, חשי. צא משם, בסך הכל יש לך קצת חום. לא, הפכתי להיות ארפד. נסיך האופל. טוב, התכוננתי לתגובה כזאת. למה משמש הראי הזה, אדוני הפרופסור? זה אמצעי לנטרל ארפדים. בעצם הם לא מסוגלים לראות את עצמם בראי כי אין להם בבואה. שמעת את זה? ועכשיו התבונן בעצמך. בחיי, הוא סידר אותנו. יותר לא נהיה טיפשים כאלה, אני נשבע. אם אתה רוצה, אתה יכול להמשיך לקרוא לי בוריס. אתה מוכן? כן, כן. הולכים לבקר את פולו. אני מקווה שהוא כבר בריא. סידרתי אותם. ראיתי. שוב זה קרה. הצילו! אנחנו חברים שלך! אני ארפד! ארפד מוצא דם! אני ארפד! איי, איי, איי! Get up.